השאלה ששאלנו את עצמנו, ו ומשם בעצם נולדה התוכנית, מה גורם לפער הזה שבין אה, הדרך שבה אנחנו נתפסים לבין המשטרה שאנחנו מכירים מבפנים? והתשובה שהגעתי אליה נמצאת במשולש למעלה, האזרח שומר החוק. בעיניי, אנחנו לאורך השנים, וזאת הייתה הטעות שלנו לאורך השנים, פספסנו את האזרח שומר החוק. אנחנו לא נתנו לו קשר. פחות התעניינו מה הוא מצפה מהמשטרה לקבל. זאת אומרת, כשאתה בא ואתה שואל מה מטריד אותו, מה הוא, מצ... מה הוא היה רוצה ממני כמשטרה לקבל, אז אנחנו נתנו כבר את התשובות בלי לשאול את השאלה הזו. אנחנו אמרנו, אם אני אתפוס יותר גנבים, אם אני אוריד את ההתפרצויות, אני אוריד את גנבות הרכב, אני מבחינתי, אה, זה מה שהוא מצפה ממני, אני מקווה, אני, אני מקווה לקבל גם את הפידבק בהתאם. ובאמת, אצל קודמים בתפקיד, רב ניצב דודי כהן, נקבעו שלושה יעדי ארגון. היעד הראשון היה להוריד את גנבות הרכב ב-40 אחוזים בארבע שנים. היעד השני היה להוריד את ההתפרצויות לבתי דירה ב-40 אחוזים בארבע שנים. והיעד השלישי היה להוריד את עבירות האלימות ב-40 אחוזים בארבע שנים. בלי תוספת של שוטרים ובלי תקציבים, אלא פשוט לקחת את שלושת היעדים האלה להתרכז בהם. עכשיו, לכאורה... זה יעדים שעושים שכל, אלה שלושת, אחת מהאלה, אלה עבירות שהן מאוד, אנחנו מגדירים אותן כעבירות משפיעות, עבירות שיש לך, הן משפיעות על הביטחון האישי, כל אחד היה רוצה שהמספרים האלה מאוד ירדו. מה אתם חושבים? הוא היה ארבע שנים מפכ"ל, עמדו ביעד הזה משטרת ישראל או לא עמדה ביעד הזה? לא, נכון? זה ככה האינטואיטיבית, זה התשובה האינטואיטיבית. אז אני אגלה לכם סוד, משטרת ישראל עמדה ביעד הזה. בתקופה שלו הייתה ירידה של 40% אחוזים בגנבות הרכב, של 40% אחוזים בהתפרציות, למעלה מ-40% אחוזים בהתפרציות מבתי דירה. בעבירות האלימות לא הצליחו להוריד 40%, אחוז, הורידו 20 וכמה אחוזים. הישג מרשים לכל הדעות. לא רק שהוא לא נתפס ציבורית, גם כשאתה כבר משכנע שהנתונים האלה אמיתיים, אז מה אומרים לך? לא, תלוי איך סופרים זה, זה עוד לא מאמינים לך, אבל בוא נגיד שאחרי ששכנעת, תראו למשל עם גנבות רכב נורא קל לשכנע, מה אומרים? זה מה שאתם מוגנים לזה? לא, מה שהם אומרים, א' הם אומרים זה מה שאתם יודעים, אבל, אבל, לא, אומרים נכון, אז אתה יודע מה, שכנעת אותנו, הייתה ירידה ב-40 אחוז, אבל למה זה אתה בכלל? מה הקשר אליך? הייתה ירידה של 40 אחוז של גנבות רכב? מה, לא, זה מתחיל בזה, בנו גדר, בנו חומה. חברות הביטוח עכשיו מחייבות אותך באמצעי מיגון. מה הקשר בכלל למשטרה? מה אתם בכלל מתהדרים בהישג הזה? אני משלמת הבטחה ביישוב בשביל זה. אני משלמת הבטחה, הכל. יש לי משטרה פרטית, אני גידרתי את היישוב, יש לי... מה אתם בכלל מתהדרים ביעד? עכשיו, אני יכול לעשות לכם פה הרצאה ואני אשמח לבוא בנפרד ללמה המשטרה היא הגורם המרכזי לירידה בגנבות הרכב. יש תמיד עוד דברים, אבל... הגורם המרכזי, המשפיע ביותר על גנבות הרכב ועל ירידה בגנבות הרכב זה משטרת ישראל. אני די אם אני אגיד שחברות הביטוח, איגוד חברות הביטוח מעביר למשטרה מיליוני שקלים בשנה לטובת היעד הזה של הורדת גנבות הרכב במשטרה, של, במדינת ישראל. אם אנחנו לא היינו הגורם המרכזי, מבטיח לכם שלא היו מעבירים לנו אפילו שקל. אני, העניין הוא לא זה, העניין הוא למה. למה אנחנו לא מגיעים לשם? ואתה מבין שהסיבה היא שהאזרח שומר החוק, מעבר לזה שהוא רוצה שאתה תוריד את הגנבות, זה אתה צריך לעשות כמשטרה. אתה צריך להוריד גנבות ואתה צריך להוריד התפרצויות, כי זה התפקיד שלך כמשטרה. אבל, וכאן בא אבל, הוא רוצה ממך עוד כמה דברים שאליהם לא נתנו את הקשר. למשל, כשהוא מתקשר מאה, שיענו לו. רגע. זה אפס, זה אפס. או, הנה. א', שיענו, ב', שיענו מהר, ג', שיענו... עניינית. באדיבות, עניינית, שידעו גם לענות, שידעו גם לטפל, לתת תגובה כמו שצריך. אגב, מאוד מאוד דרישה סופר אלמנטרית, שאנחנו כמשטרה, בשנים הקודמות, לא נתנו לה קשב. אנחנו שמנו שם, לא באשמתנו, אבל מחוסר ברירה, שמנו שם דווקא את השוטרים, או בדרך כלל השוטרות היותר צעירות, זה שוטרות השחר, החיילות, שאין להן את הניסיון הנדרש, ולא בגללן, הן באות מהבית ספר, מה אתם רוצים, שהיא תדע לקבל? אתם זוכרים את האירוע שהתקשרו אלינו, והיה בחור בפתח תקווה שהתקשר ואמר, רצחתי את החברה שלי. והוא השאיר לנו את המפתחות בארון החשמל, והדבר האחרון שהוא לא עשה, כן, זה לצייר חיצים על המדרגות, ולא הצליחו להגיע לגופה. עכשיו, אז חטפנו על זה, הסתלבטו עלינו ובצדק, הרבה מאוד, כי מה, אני לא יודע בכמה מהדורות זה כבר רץ העניין הזה. אבל כשאתם מנסים לחשוב מה קרה שם, ואנחנו עשינו תחקיר מה קרה שם, אז uh, עזבו שאי אפשר היה להציל את החברה, הוא התקשר הרי חמישה ימים אחרי שהוא רצח אותה. אבל אתה בודק, מי שענה לו, הייתה באמת שחמית שנמצאת שלושה שבועות בתפקיד, לפני זה היא הייתה תלמידת תיכון. הוא אמר, רצחתי את החברה שלי, השופרת נפלה לה מהיד, מההתרגשות. ואתה מבין שבעצם אנחנו היינו צריכים לשים שם שוטרים ותיקים. קודם כל היינו צריכים לשים שם יותר שוטרים, שוטרים ותיקים, שהם בעלי ניסיון שיודעים גם לתת מענה לא, לאירוע מהסוג הזה. הדבר השני זה גם טכנית, להוסיף שם פיזית יותר אנשים כדי שיענו יותר מהר. אנחנו ראינו בזמני המתנה, אגב היום, באחריות אני אומר לכם, אנחנו מהמקומות, אולי המקום הראשון בזמן המענה. אני חושב שהיום אנחנו עונים הכי מהר בכל הגופים. אין לי בעיה, אגב, אני אומר את זה בהרצאות. דקה, אז דקה, דקה. רגע, לאט לאט. רגע, מישהו פה יצא לו להתקשר. חבר'ה, אין לי בעיה שתתקשרו עכשיו מי שרוצה. היה פה, היה פה... היה פה מישהו שיצא לו להתקשר מעל האחרונה? כן. Okay. הנה, תראו, וואלה, אתם אזרחים uh, שנותנים אמון במשטרה. Uh, שלא תבינו, אני לא מתכוון לספר לכם שאנחנו בגן עדן היום, כן? זה ממש לא. אני רוצה לספר לכם מה עשינו, מה השינויים שעשינו, ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו כנראה בדרך הנכונה, תכף תראו למה. בגלל, אגב, ממצאים סטטיסטיים בדוקים, כן? שאני דווקא אשמח אם תנתחו אותם במבוא לסטטיסטיקה, כי הסקרים שאנחנו עושים, הסקרים שאנחנו עושים הם לא מדגם של 500, אלא זה מדגם של 20 אלף, שהוא משהו הרבה יותר רציני, הרבה יותר מבוסס, חתך הרבה יותר גדול, כי אנחנו באמת רוצים לדעת מה הציבור חושב ומרגיש, כי זה חלק מרכזי מתוכנית העבודה שלנו. עשינו את השינויים האלה במאה. באמת קיבלנו, אגב, אני, אני, הצביעו פה הרבה, אז אני יכול להניח שיש פה כאלה שהיו להם חוויות יותר טובות מהמאה. בדרך כלל, אגב, אני נופל על יותר חוויות טובות. אתה במקרה נפלת לי, יש לא... <coughs> <coughs> אני חושב שאם מישהו יתקשר פה מאה, אז ענו לו יותר מהר, ענו לו יותר אדיב, אני חושב שיש לנו עוד מה לעשות עם העניין הזה. הוא גם קיבל פידבק, שזה משהו שאנחנו בעצם מבחינתנו הוא דבר חדש יחסית שמנסים עכשיו להעתיק אותו במשטרות אחרות בעולם. הוא מקבל פידבק שאומר לו, פנייתך טופלה, נשמח לעמוד לשירותך בכל עת. הדבר הזה הוא, הוא חשוב, הוא מאוד השפיע, אנחנו יודעים שהוא מאוד השפיע. המקום השני שבו מצאנו את האזרח שומר החוק מגיע איתנו, בא איתנו במגע, איפה זה? חוץ מהמאה. המאה, אגב, זה בין שמונה לעשרה מיליון בקבישים. פונים בשנה. בכבישים. בתנועה. בתנועה, אנחנו, המפגשים עם האזרח זה משהו כמו שלושה-ארבעה מיליון בשנה. כשאנחנו מסתכלים, אנחנו ראינו שבעצם הטעות המרכזית שלנו בתנועה הייתה שעבדנו על יעדים כמותיים ולא על יעדים איכותיים. זאת אומרת, אנחנו נתנו יעדים שהם מספריים. כשאתה נותן יעדים מספריים של דוחות, מטבע הדברים אתה מגיע לעיוותים. זאת אומרת, אתה, אתה עושה דוח, לא שאי אפשר לעשות דוח, אתה עושה דוח, מותר לך לרשום דוח, אבל לא בטוח שזה המקום שבו היית צריך לבזבז את הזמן במרכאות. אני נתתי כמה דוגמאות, למשל, שכחת את הרישיון בבית. עם הרישיון שלך בתוקף, ואתה לא איזה עבריין תנועה שמחפשים אחריו, כן, עם איזה כמה פסילות על תנאי ברי הפעלה שבורח מהמשטרה. אין סיבה אה, לרשום לך דוח על, אה, של 150 שקל, על זה שכחת את הרישיון? אה, הרישיון שלך בתוקף, אתה לא עבריין תנועה, אה, פעם הבאה אל תשכח את הרישיון, אדוני, אה, שלום לך, חיוך גם יעזור, כל אחד ילך את דרכו. אני בטוח שהאזרח הזה יסתכל על המשטרה האחרת. אנחנו, לעומת זאת, בגלל שעבדנו על כמויות, המספרים... Uh, של, של נסיעת מסמכים למשל, הדוחות היו באמת כמויות מאוד גדולות. החלטנו, ביום שמיניתי את ראש אגף התנועה, זה היה ממש בתחילת הדרך, אגב, זה היה חלק משיעורי הבית, אנחנו פשוט ביטלנו את הדוחות, הקומ... את היעדים uh, הכמותיים, עברנו לאיכותיים. מה זה איכותיים? כל העבירות החמורות של uh, uh, נהיגה באור אדום, נהיגה בשכרות, נהיגה בפסילה, נה... השתוללות על הכביש, נהיגה בצד הדרך, אלה הדברים שמרתיחים, אלה הדברים אגב שגורמים לתאונות. Uh, במקום הראשון, לשם אנחנו משקיעים את המאמצים. ובאמת מה שקרה, אנחנו עלינו במספר, קראנו לזה דוחות בריונות. עלינו במספר דוחות הבריונות. אנחנו עשינו הרבה יותר uh, uh, פסילות מנהליות במקומות שבהם נתפסו אנשים בעבירות החמורות. Uh, חילטנו את הרכב, תפסנו את הרכב, עלייה של משהו כמו 60 אחוזים ב-2012. עצרנו עד תום ההליכים, 1,200 עברייני תנועה בשנת 2012. 1200. בית משפט לא עוצר עד תום ההליכים, עבריין תנועה, אם הוא לא ממש פצצה מתקתקת על הכביש. אם הוא לא אחד כזה שכבר נוהג בשכרות כמה פעמים, אם הוא לא אה, נהג בפסילה, אם הוא לא השתולל, אה, אם הוא לא עבריין פלילי ש, שנהג תחת סמים ועוד כהנה וכהנה. בית משפט לא עוצר עד תום ההליכים. זה הגיע למצב שנציב שירות בתי הסוהר, ידידי אהרון פרנקו, אמר לי שבשנה שעברה הם פתחו מחלקה לשיקום עברייני תנועה בכלא. כי אנחנו כמעט שילשנו את מספר העצורים בקרב עברייני התנועה. מה הדבר הזה עשה? הייתה ירידה מאוד גדולה של תאונות דרכים, הכי גדולה שאנחנו, מאז שאנחנו סופרים של נפגעים, של הרוגים ושל פצועים במהלך שנת 2012. עכשיו תגידו, זה לא רק המשטרה נכון, זה כולם. אבל אנחנו יודעים להראות מה עשינו שונה מהראשון לראשון 2012 בצורה מאוד מאוד בולטת.